האם אנחנו יכולים לכתוב בתוך הבלוק של ה-if עוד if? התשובה היא כן, זה נקרא if מקונן או באנגלית nested if. בואו נעשה את זה. בואו נניח שהאיף הראשון שאל, שאל שאלה האם הגיל גדול או שווה ל-13, אבל זה לא מספיק לנו בשביל שנוכל להגיד למשתמש שהוא יכול לפתוח חשבון פייסבוק. בוא נניח שאנחנו צריכים שהמשתמש גם יסכים לתנאי השימוש. אז זה בעצם עוד שאלה שאנחנו רוצים לשאול אותו, אבל רק אם הוא גדול או לא שווה ל-13. אם לא, אנחנו בכלל לא רוצים לשאול אותו אם הוא מסכים לתנאי השימוש, כי הוא לא יוכל לפתוח בכל מקרה חשבון פייסבוק. אז בואו נניח שהוא עבר בהצלחה את האיף הראשון ונכנס לכאן. כאן אנחנו יכולים לשאול אותו עוד שאלה. עוד איף ושימו לב שהאיף הזה נמצא בתוך הבלוק של האיף החיצוני. אבל לפני שנשאל את השאלה הזאת בואו קודם כל נקבל ממנו את התשובה לשאלה. אז הנה השאלה. Do you agree to the terms and conditions? נניח שהוא גם קרא את ה-terms and conditions. בואו ניקח string. answer שווה custom נקודה next line ויש לנו עכשיו את התשובה של היוזר אז בואו נשאל שאלה לגביה אם answer, ואנחנו רוצים לבצע השוואה על ידי סטרינגים עכשיו ב Java זה קטע קצת מוזר. לא ניתן לבצע השוואה של סטרינגים בצורה הזאת ולשאול האם answer שווה yes, שזה קצת באסה. ב c sharp לדוגמה הדבר הזה חוקי לגמרי. ב-Java אנחנו צריכים לעשות את זה בצורה הבאה. קצת מוזר, אבל יש לנו איזושהי פקודה שנקראת EQUALS. שבעצם נכתבת אחרי נקודה וכותבים את זה אחרי המחרוזת. אז המחרוזת היא answer, זה מה שהיוזר בעצם ענה, ואנחנו רוצים לשאול האם ה-answer equal to yes. כל הדבר הזה מחזיר לנו true או false. אז בואו נניח שהיוזר ענה yes, ושימו לב שזה לא כל כך case sensitive, אבל... נסתפק בזה, נניח שהיוזר ענה yes באותיות קטנות, אז אם הוא גם מעל גיל 13, גדול או שווה ל-13, וגם ענה yes על זה שהוא מסכים לתנאי השימוש, רק אז אנחנו יכולים להגיד לו את המשפט הבא, you can open a Facebook account. אבל כאן אנחנו יכולים לרשום else, עכשיו אנחנו צריכים להבין איפה כל אחד נמצא. מתי המחשב מגיע לזה? רק אם הוא ענה true כאן וכאן, ואז הוא נכנס לכאן. מתי הוא מגיע לאלס? רק אם המחשב ענה true על השאלה הזאת, אם הגיל גדול שווה ל-13, ו על השאלה הזאת, ואז הוא יגיע לאלס הזה, מפני שהאלף שווה ל-if. ששייך אליו לפי הבלוק. אנחנו רואים שה הזה פותח פה בלוק וסוגר פה בלוק, ופה אנחנו מיד רואים אלס, זאת אומרת שהוא שווה, שייך אליו, אז ה- הזה התבצע רק אם הוא ענה false על השאלה הזאת. אז מה אנחנו נכתוב לו כאן? בואו נכתוב לו הודעה אחרת. You can not open a Facebook account If you don't agree to the terms and conditions ויש לנו כאן סמיילי עצוב ובגלל שזה קצת ארוך if you don't agree to the terms and conditions. בואו נראה אולי בעצם אנחנו כן נוכל לראות את כל הסיפור הזה בבת אחת על הקונסול אז זה יהיה בסדר. אז יש לנו if מקונן nested if נסטנד קונדישן או בתוך איף אחר, באלס אין לנו, יכול גם באלס להיות לנו איף, אין לנו מניעה לשים Else if בכל מקום שנרצה, או ליותר דיוק If Else. בואו נריץ את זה, וננסה את כל הקומבינציות האפשריות. יוזר מכניס 16, מקבל שאלה, do you agree to the terms and condition? ואנחנו רואים שיש לנו פה את הבעיה של הקלט המלוכלך שנתקענו בה בעבר.